ספר לי על המפגש. יופי. אני לא זוכר. יופי, אז אני אגיד לך בדיוק. כשאני חזרתי עם היחידה שלי אחרי שהתגייסתי עם הצבא. רגע, קודם כל זה משה הלל, מי שלא יודע. כן. קיצור, מינו לאון. זה גדי יגיד. ובאתי להווי בידור. והופעתי באותו ערב שעזבתי את היחידה, היה לי את אלפה רומאו, אתה זוכר? בטח זוכרת. נסעתי לשייטת שבע, שחבר שלי מהקיבוץ, אבי אשר היה מפקד שייטת שבע. אתה מדבר חיל הים. חיל הים, שייטת. שם היה בסיפור עם הטמפו? לא, לא זוכר. בקיצור. על איזה שנה אתה מדבר? 73. ואז באתי להווי בידור למחרת, ואז חיים שגריר, חי שגריר אומר, לא, אמרתי לכם שהוא יגיע, הוא בטח התגייס עם החבר'ה שלו בזה. למה אמרו, משה הלל לא הגיע, המלחמה לא הגיעה. ואז באתי לשם בזה בזה, והוא אומר לי, אמרתי, יאללה, יאללה, מי איתי עכשיו? אף אחד לא היה חוץ מדודו דותן זכרונו לברכה ועמי הקורדיוניסט שלו. לא היו רכבים, לא כלום, לא הצליחו לגייס עוד. אז אמרתי, יאללה, דודו, זה. אז הוא אומר לי, מה ניסע? אמרתי לו, עם האלפה שלי, אחרי שם מקדימה, והגבוה יושב מקופל מאחורה, והקומיון שלו בבגאז' והגיטרה שלי בבגאז'. יאללה, נסענו, עלינו לגולן. יוזמה עצמית. לבד. לבד. הגענו שם אחרי, לכיוון... בית המכס, נפה. לכיוון בית המכס, כן, לא, לא, לפני זה, איך זה, איך עוד למקום הזה, לפני זה, לפני נפח וכל זה. קיצור, עלינו למעלה בזה, והיה מחסום. היה מחסום. המחסום היותר למטה. היה מחסום למטה, וזה לא נתנו לנו לעבור, היה אש שם, באחד הגבעות היה אש זה, ומאחורה עמדו שם זחלמים בסטנדביי, לקראת הסדרות לזה. אמרתי לה, הוא יפתח לנו, תזיז את החבל, אם לא אני פורץ החבל, תזיז את החבל, אנחנו צריכים לתת להם הופעה. הוא אומר, מה לתת להם הופעה? אתם לא נורמליים, תראה מה הולך שם. תזיז את החבל וזה, והתקרבתי, התחלתי לדחוף את החבל עם הטמבון, עד שבסוף הוא שחרר ונסענו. הגענו ליחידה, שאלתי, מי הפקד פה? אז הוא אומר, מה הם עושים פה? לא נורמלי. בדיוק הוא אומר, מה אתה עושה לי? אתה לא נורמלי וזה. אמרנו, יאללה, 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 מהר, התחברנו עם זה. ונתנו להם, אני הספקתי לתת שני שירים, ודודו אולי שתיים, שלוש בדיחות, פתאום נוע! פתאום נוע! ברחו, אז החלמים ברחו. לא, ואז התנתקנו, ואז הם נסעו. חזרנו חזרה, הגענו לפילון, היה שם אחד ביבי, ביבי מטבריה, שהוא היה שם אחראי. כן, כן, כן. אז אמרתי, חבר'ה, ביבי נמצא פה? אמרו לי, כן, איך אתה מכיר אותו? אמרו, אני רוצה להיכנס. אמרו, אין להיכנס, תגיד לו, אם אין להיכנס, תגיד לו שמשה הלל זה. עכשיו, האלפה, כל השוקובזורברים והכל נדפקו מהבורות שהיו מהפגזות. אז אני, הוא אומר, משה, מה העניינים וזה? אמרתי לו, אתה רוצה הופעה? הוא אומר, לא מתוכנית לנו שום הופעה. אמרתי לו, אתה רוצה הופעה? אני בדודו דותן פה, אתה רוצה הופעה? הוא אומר, וואלה, בכיף, הוא אומר, לא חושבים עלינו. אמרתי לו, תביא את האחראי על הסדנה, תביא את האחראי על הסדנה. למה? שירים את האוטו על הזה, ושילחים לי את השוקוב זורברים, ואנחנו עושים לכם הופעה. עושים להם שם הופעה לא נורמלית, גמרנו, חזרנו, דודו, בהבאי, עם הבן אדם הזה, לא נוסע יותר. הוא לא נורמלי. ואז כשבאתי לבוקר פגשתי אותך, כן. למדתי לו... בתל חי? איפה זה היה? לא בתל חי. בהבאי בידור פה, בחמת גד. כן, בקריה. ואז אני רואה את גדי וחבר'ה וזה, אמר, מה העניינים? וזה, ולא, עוד לא שיבצו לו זה. הלכנו יחד, בחיבוקים וזה, ומאז לא עזבנו אחד את השני. אז זהו, עכשיו אני...